היי שרמוטות. מה קורה שרמוטות? אהלן שרמוטות. מה קורה שרמוטות? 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 היי שרמוטות. מה קורה שרמוטות? מה קורה שרמוטות? מה המצב שרמוטות? היי שרמוטות. מה קורה שרמוטות? יו, מה קורה שרמוטות? מה קורה שרמוטות? מה קורה שרמוטות? מה נשמע שרמוטות? היי שרמוטות. מה קורה שרמוטות? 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 אז מה המצב שרמוטות? בוקר טוב שרמוטות, אנחנו תכף מתחילות. מה קורה שרמוטות? הראשונה שקראו לי בשרמוטה הייתה כשהייתי בכיתה ג'. קשה לחשוב שזה העולם שבו גדלתי ועולם שכל כך הרבה נערות וילדות גדלות פה. פעם הראשונה שבה אני זוכרת שקראו לי שרמוטה הייתה בכיתה ז', כשמישהי חשבה שהמכנס שאני לובשת קצר מדי. פעם אני נעלבתי מזה, היום אני גאה בזה. אז אני שרמוטה. פעם הראשונה שקראו לי שרמוטה זה היה ברחוב, כי התלבשתי איך שאני אוהבת ואיך שאני רציתי. פעם הראשונה שקורא לי שרמוטה הייתה כשמישהו התחיל איתי באינסטגרם ואמרתי שאני לא כל כך בקטע, בנימוס ובנחמדות ואז הוא אמר שהיום כל שרמוטה חושבת שהיא משהו ומי יגע בי בכלל ומה אני חושבת את עצמי אחרי שהוא התחיל איתי. הייתה קבוצה בשכבה מעליי בשם חלס. יצאתי עם כמה בנים ממנה והם החלטו להתאגד ולקרוא לי זונת חלס. אני בטוחה שאם הייתי גבר הם יהיו קוראים לי זיין, אבל אני בת אז הם קוראו לי זונה. ועכשיו עינב גלילי, אחת הנשים הכי מצחיקות על המסך. ואנחנו מדברות על שתיקה, וידוע שבכל התחום של הומור, שתיקה והשתקה זה אחד הדברים הגדולים. איך, מה היחסים שלך עם שתיקה, השתקה כקומיקאית? קודם כל, אני לא מהשתקניות, אני די לא סותמת את הפה, אני מדברת הרבה. זה ויכוח שיש לי ישן כבר על העניין של הומור שנולד בשנים שהייתי בטיפול פסיכולוגי, שזה אני חושבת בערך כל ה-90s. ואני זוכרת שיותר מפסיכולוג אחד טען נגדי שהומור הוא בעצם טקטיקה של הסתרה. זאת אומרת שאנחנו צוחקים הדברים, או בטח בתוך סטינג שאמור להיות קור מאוד מאוד אינטימי וחשוף וגלוי, שהומור הוא איזשהו טריק של הסתרה. ואני, זה היה ויכוח, כי אני טענתי שאולי יש בזה משהו, אבל הומור הוא גם, טקטיקה של גילוי. זאת אומרת שיש הרבה דברים שלא הייתי יכולה להגיד אם לא הייתי יכולה לצבוע אותם באיזה צבע קומי. בטח, והציפייה זה גם לדברים האלה, רגע להרצין ולדבר על הדברים באמת. יש איזו נטייה לחשוב שאם את צוחקת על משהו אז או שאת עושה צחוק מהדבר, או שהדבר לא נורא נורא חשוב, זאת אומרת אם צחקנו על השואה אז אוי אוי אוי, זוהי פגיעה בכבודם של הניצולים וכו'. או אם צחקנו על שכול, אז אנחנו איכשהו מלעיגים את הנושא. אז או שיש בזה איזה בוז או הקטנה של העניין, או שיש בזה איזה קלות דעת,
אנחנו בעצם. או שאת צינית כי את בורחת ממה שכואב. עכשיו, יכול להיות שיש בזה משהו, אבל אני חושבת שבהרבה מקרים, בשבילי, הומור מאפשר לי לדבר על דברים שאחרת לא הייתי יכולה לדבר עליהם. כי זה היה נראה לי פתטי, או משעמם, או תרחני, תרחנות, אני חושבת, זה מין נורת הזהרה שאצלי היא, אני מאוד בדיאלוג איתה, או דידקטי, מה את באה לנסות לחנך, או אני חושבת אולי הכי גרוע, בכייני. והומור, כאילו בשבילי, זה דרך להגיד דברים, גם אם הם דברים שיש מאחוריהם עולם שלם של כאבים, אבל להגיד אותם באיזה אופן שהוא יותר מוגן, יותר מוגן. והוא מאפשר לי ללכת כזה בין כל מיני מוקשים, ועדיין לדבר על דברים שהם חשובים. אבל אני חושבת, ככה הסתכלתי על הרשימה של הדברים, ככה הנושאים והשיחות שאתן עושות במהלך היום הזה, ואתן מתעסקות המון ולגמרי בצדק בדברים שמשתיקים אותנו מבחוץ. וכמובן לגמרי בצדק, יש המון סיבות אמיתיות ואובייקטיביות לסתום את הפה. אני לרגע לא מקטינה אותן. אני יודעת שדיברנו קצת ברדיו, אני ואור ישראלי בתוכניתנו, כשהייתה כתבת התחקיר על ההטרדות המיניות בסצנה של הסטנדאפ, שאני מבינה שאתן גם עוסקות בזה. ואמרנו, והיה חשוב לנו להגיד לשתינו, גם לאור וגם לי, שאין לי שום רבע טענה כלפי מי שלא רוצה להיחשף בשמה, אני מבינה את זה לחלוטין. במובן מסוים זה מה שהייתי מייעצת לעצמי או לחברה קרובה לעשות בסיטואציה הזאת, בעיקר כי מי רוצה להיות מזוהה עכשיו להמשך חייה עם כל העולם המדחדך של הטרדות מיניות. מי רוצה? את יודעת, את רוצה להיות אשת מקצוע ואת רוצה שישפטו אותך בכלים מקצועיים, ומי רוצה בכלל שזה יהיה בחיפוש בגוגל, יראה פרצופיך המום? חלק מהמקצוע, זה משהו שאנחנו לא מדברות עליו. כן. מרגישה שאנחנו יכולות לתמוך אחת בשנייה, בשביל באמת, את יודעת, לא חייבים שם שם, אבל התופעה היא מוכרת, ואיך אנחנו יכולות, את יודעת, פשוט לדבר על מה שקורה ביחד. זאת אומרת, לא כל אחת במשרד. אז קודם כל, אני מתחברת למה שאת אומרת, וגם מה שרציתי לומר, שמעבר לזה שיש המון גורמים שמשתיקים מבחוץ, יש גם המון גורמים שמשתיקים מבפנים, וזה קצת הדברים שהזכרתי קודם. שאני לא רוצה לצאת תרחנית, ואני לא רוצה לצאת יללנית, ואני לא רוצה לשעמם, ואני לא רוצה להיות הדבר הזה שמזוהה תמיד עם זה, ואני לא רוצה שאיך שיראו אותי בתקשורת ידעו כבר שעל זה אני הולכת לברבר, ושזה דרך כמובן לנטרל מישהו, כי את אומרת, נו, זאת פעם הפמיניסטית הזאת, יאללה, או השמאלנית הזאת, או הטבעונית הזאת, או... או את לא רוצה לצאת, את יודעת, לצאת לבאס, את לא רוצה לצאת לא אחת מהחבר'ה, יש... המון, המון גורמים שמפריעים לנו לדבר בהם בתוך עצמנו. כן. ואני חושבת, אם נתחבר לשאלה שלך, שיש בשבילי משהו, אני חייבת להגיד, בעצם הנוכחות. אוקיי. כלומר, גם כשלא מדברים על הדבר עצמו, הנוכחות של נשים מכל מיני סוגים, בכל מיני גילאים, בכל מיני מגזרים, שמתלבשות בכל מיני אופנים, שבעוד מכל מיני... רק הנוכחות כבר יש בה משהו, אני חושבת, שהוא נורא משחרר. אין מה, את יודעת. אבסולוטלי, אבל יש לנוכחות, לתחושתי גם מגבלה, כי את יודעת, במחשבות שלי על שתיקה והשתקה, זה לא רק תסתמי את הפה, טוב, אני סותמת, כן? המנגנון של השתקה הוא הרבה יותר מסובך, זאת אומרת, בעצם אומרים לך, דברי על זה, כאילו, אנחנו מצפים ממך לשים את הדגש שמה, ואז נוצרים אזורים אפלים שאנחנו פחות מביאות לקדמת הבמה. אז אני תוהה גם באמת איך לא רק הנוכחות כאילו, הנוכחות שלנו, איך אנחנו יכולות גם להביא את האזורים שפחות מצפים לשמוע עליהם. קודם כל, אני חושבת שיש
מלכוד, כי אני חושבת שאת צריכה כבר להיות די מתקדמת בשרשרת המזון המקצועית שלך, כדי בכלל שתהיה לך הזכות והאפשרות האמיתית לגמרי לשאול את עצמך את השאלות האלה. זה לא דבר ברור מאליו. אני זוכרת את עצמי, בטח בתחילת שנות ה-20 שלי, א', כל כך ענייה, שכל מי שהיה מוכן להעסיק אותי, הייתי חייבת את העבודה. מאוד קשור גם לאפשרות הפרקטית, הכלכלית, להגיד מה מתאים לך ומה לא מתאים לך, כי בשביל זה את קודם כל צריכה לשרוד. וגם הדבר הזה, שיש לך איזשהו מעמד מקצועי, שאת יכולה להגיד, תקשיבו, זה לא מתאים לי, זה כן מתאים לי, על זה אני רוצה לדבר, אז אני לא רוצה לדבר. זה לא דבר שהוא אוטומטי בכלל. אני חושבת שהמון אנשים ויותר נשים מוכשרות ומוצלחות ונפלאות, ושיש להם הרבה מה להגיד, פשוט מכל מיני סיבות, לא מגיעות בכלל לעמדה הזאת שהן יכולות להרשות לעצמן. אני יכולה להגיד שזה לקח המון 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 שנים, אבל אני באמת היום בנקודה שבה אני יכולה להגיד מה שאני רוצה, וזאת זכות עצומה, באמת, זאת זכות נדר. עכשיו השאלה מה עושים איתה, כן? אבל מה עושים איתה? אבל זה דבר שהוא כל כך לא ברור מאליו. וגם אני חושבת שכאישה עדיין, אישה בתקשורת, זה יש יותר ויותר, וזה בתהליך, אבל אני יודעת שזה דבר שאני מאוד עסוקה בו גם היום, אני לא רוצה שידחפו אותי בנוחות למשבצת של האישה, שמתעסקת בדברים האלה שמטרידים נשים. אני מרגישה שזה מחליש את האפקט שלי. וזה שאלות שאת שואלת. אני חושבת שזה עניין, אצלי אחד הדברים, זה עניין של מינונים. זאת אומרת, אם אני עושה בדיחות ואני יושבת עם כותבים, אז חלק גדול מהבדיחות שאני אגיד, או מהפאנצ'ים, או מהתובנות, יהיו דברים שגם גבר וגם אישה יכולים היו להגיד, הם אמיניים לצורך העניין, אבל תמיד יהיה שם איזה 20-25% מהחומר, אם אני צריכה להעריך בגסות, שזה משהו שגבר לא היה אומר. אגב, יכול להיות שבתפיסת העולם שלו הוא חושב כמוני, אבל זה לא הפרספקטיבה, זה לא הדברים שכואבים לו, זה לא הדברים שמטרידים אותו, זה לא הנקודת... דוגמה לאיזשהו נושא כזה, או איזשהו פאנץ' כזה, או עיסוק כזה? אני חושבת שיש המון, קודם כל יש עולם שלם של הבדיחות שאני לא אעשה. יש דברים שאני לא אעשה. אני בגדול, אלא אם כן מישהי שמה את ההופעה החיצונית שלה באיזה אופן שהיא ציבה את זה במרכז, והיא בחרה שזה חלק מהפרסונה שלה, ולכן אני מרגישה שמותר להתייחס לזה. אבל אני לא נוטה להתייחס לגיל של נשים, לאופן שבו הן נראות, לאופן שבו הן מתלבשות, לכמה בוטוקס הן עשו או לא עשו, אם יש להן ילדים או אין להן ילדים, שוב, אלא אם כן זה רלוונטי, את יודעת, לעיסוק שלהן. יש המון דברים שאני לא אעשה. וכבר זה, אני חושבת שכשיש שם נשים עם מוח ומודעות, זה כבר מסנן די הרבה זבל מהסוג הזה. וגם זה קשב, אני חושבת, זה קשב על האופנים המאוד עדינים, כי אני באמת חושבת שאני יכולה לדבר על עצמי, שאני מאוד מאוד פריבילגית כבר, באמת אני חיה כאילו בסביבה מאוד פתוחה ומאוד ליברלית ומאוד פמיניסטית ומאוד מאפשרת, וזה בגמרי לא ברור מאליו, אבל אני כן רואה את הדברים העדינים, האופנים העדינים האלה שבהם אנחנו מקטלגים נשים, שבהן, זאת אומרת, אוקיי, מה היא? היא כוסית בלונדינית, או שיש לה משהו, או ש... או שהיא יותר חכמת מזה. או ש... היא חכמה, או שהיא זה. היא שמה את המיניות שלה, או היא לא שמה? תראה, יש לנו איזה קדמם, ואגב, אני יכולה למצוא גם את עצמי, מתייגת ככה אנשים, כי סתם כיף לתייג אנשים ולהתנסה עליהם, זאת אומרת, דבר שתמיד כיף לעשות. אבל אני מנסה, את יודעת, ללכת נגד ולתפוס גברים ונשים, ובטח נשים באופן יותר שלם ופחות עם סטיגמות כאלה. ויש איזה רגע מתוך המקום שלך עכשיו בקריירה ובמעמד הפריבילגי שתיארת, שאת מסתכלת ככה אחורה ואת אומרת, כאילו, יש מצב שאם לא הייתי שותקת ברגע הזה, בסיטואציה הזאת,
הדרך שהייתי עושה הייתה, לא יודעת, הייתי יותר שלמה איתה, הייתה יותר מטיבה איתי. יש איזה רגע כזה? לא, אבל יש הרבה מקומות שאני אומרת שאני לא מאמינה שהייתי בסיטואציה הזאת ולא דיברתי. ואני מתייחסת לדברים שהם כל כך טריוויאליים לסוג של דיבור, שהוא באמת, אני לא מדברת פה על דברים שהם בקצה הקשה והכבד מאוד של הספקטרום. סוג של דיבור, סוג של מקום שניתן לי ולקחתי בלי למצמץ, אבל את יודעת, אני חושבת שגם אני התפתחתי עם השנים, זאת אומרת, אני גם הרבה שנים פה, אני חושבת שדברים שלפני 15-20 שנה היו נראים טריוויאליים, גם לי, היום זה משהו שלא היה עובר. כן, כן, והרבה נשים פעלו לשם כך, לא רק נשים, המון זמן. כן, ברור. בטח. ברור. יש הרבה, יש כמובן המון דברים חיצוניים שפועלים, אבל יש בנוסף לזה גם הרבה מכשולים פנימיים, ואני חושבת, ואני, מבחינתי, את יודעת, כשאני חושבת מה, אני באמת מרגישה שהעולם שלי היום מאפשר לי הרבה מאוד חופש, וזה מאוד למצוא את השפה ואיך להגיד את הדברים, וגם איך לא להיות obvious, את יודעת, איך לא להגיד את השורות שאני מרגישה שמצפים ממני להגיד, כי זה לא טוב בלחימת גרילה. צריכה להפתיע, אלמנט ההפתעה. וגם אני שומרת לעצמי את הזכות לעשות מדי פעם בדיחה איומה. כאישה. בדיחה סקסיסטית מעולה, אם היא מספיק טובה, יאללה. מדהים, מדהים, עינב, טוב, תענוג. רגע, אז נאחל לכם בהצלחה. בטח, תודה לך. זה היה מאוד לא מורגש, זה היה מאוד אלגנטי ולא מורגש, האופן שבו החתול הועלה מהפרם. אנחנו צריכות לצעוד היום ביחד. אנחנו לא עושות את זה. נכון, למרות שאני עדיין לא יודעת אם הייתי צועדת, אבל אז אולי טוב שככה זה יצא. כן, כן. זה התלבטות שעוד לא עניתי לעצמי כבר. אוקיי, אז אני סטודנטית לגנטיקה מולקולרית במכון ויצמן. גדלתי בבני ברק, אני חרדית. אוקיי, אז הלכתי לתואר שני בגנטיקה מולקולרית, כי מדע תמיד עניין אותי, וחשבתי על קריירה בתור מדענית. אבל לאחרונה, אוקיי, סורי, היה פה פתאום רעש, אז לא יודעת אם שמעתם אותו. בכל מקרה, לאחרונה חזרתי לחלום ילדות שלי, להיות מנתחת, תמיד היה חלום מאוד חזק, ואני חושבת שאחרי התואר השני אני אלך ללימודי רפואה. אני עדיין מאוד חדשה בתחום של האקטיביזם הפמיניסטי, האקטיביזם נקודה הפמיניסטי או יותר, ואקטיביזם פמיניסטי חרדי אני אפילו לא חושבת שזה דבר שקיים עדיין. אז בואי לומר שבתור התחלה הייתי רוצה שהמושג הזה יהיה קיים, שבנות תדעו מה זה פמיניזם, שיהיה איזשהו שתהיה אפשרות לבנות אולי לדון סוגיות פמיניסטיות, וקשה לי מאוד לחשוב על איך לעשות את זה, כי רוב הציבור החרדי במיוחד נערות, לא מחוברות לרשת, אין להם בדרך כלל סמארטפונים. למי שכן יש סמארטפון, זה בדרך כלל בגיל מאוחר יותר, שזה גם מאוד חשוב, ואני גם חושבת שזה מאוד חשוב להגיע לנוער. זהו, יש לי אחות בת 13, חמודה נורא. ובדיוק לפני שבוע שאלתי אותה אם היא חושבת שיש בנות בכיתה שלה שהיו מגדירות את עצמן כפמיניסטיות, והיא אמרה לי שהיא לא חושבת שאני בכלל יודעת מה זה אומר. אז בואי נאמר שזה
בתור התחלה, שידעו מה זה אומר, זה יהיה נחמד. אני מזדהה עם המסר של הצעדה, ואני חושבת שהוא מסר מאוד חשוב, ואני יודעת, אני מכירה כמה וכמה נשים דתיות שהחליטו לצעוד בצעדה. לא בתל אביב אמנם, אבל לא משנה, עצם הרעיון. מצד שני, אני חושבת, אני יודעת שהייתי רוצה לעשות משהו במסגרת הציבור החרדי, משהו פמיניסטי, אני עוד לא יודעת מה, אבל אני בטוחה שיש משהו לעשות, ואני רוצה לעשות אותו. היי, מה נשמע? קוראים לי אילה ואני המפיקה של הפינה הבאה שתראו שנקראת אינבוקס של שרמוטה. בפינה הזאת בעצם ביקשתי מנשים מהארגון ומחברות שלי, מנוער השרמוטות, שישלחו לי סרטונים שלהן, מקריאות בכל, הודעות ותגובות שהן מקבלות ברשתות החברתיות באופן יומיומי, כדי שתבינו בעצם עם מה אנחנו כנשים ואפילו כנערות שמגדירות את עצמן כפמיניסטיות ושרמוטות מתמודדות. יש אנשים שמקללים אותך ומאחלים לך מוות ואונס, על זה שהבאת דעתך וקידמת את האג'נדה שלך, גם אם לא עשית לאף אחד שום דבר רע. ויש את אלה שמתאבססים עלייך ושולחים לך מלא הודעות, ואז כל מי שאת חושבת אותם פשוט פותחים חשבון חדש. ויש את אלה שכמובן נראה לי כל אחד נתקלה בהם, שולחים לך דיקפיקים. ובואו פשוט נתחיל לראות את הדבר העצוב הזה. באמת שצריך לשרוף אותך, דחוף, אחו שרמוטה. לשרוף אותי? למה אתה רוצה לשרוף אישה זרה באינטרנט? היא לחשוב שאם לא תגלחי את עצמך, אז לצפות שיהיה בן אדם על כדור הארץ שיתקרב אלייך מרצונו. זה חוסר מודעות והפתרון הוא פשוט. אם כבר אלה תמונה, יש מצב שתעלי את כל הגוף? יוזר אחד כותב לי בטיקטוק. בא לי להקים ממך. עד כמה הקהילה הדוחה להפליא הזאת רוצה לשנות סדרי עולם? החברה מאשרת לסביות, גייס בקושי כי זה דוחה. אל תמציאו כל מיני זיוני מוח חדשים. דרך אגב, גם ערבים זה זבל בדיוק כמו כל הקהילה המושתנת הזאת. זו לא בושה להיות לבושה, את בת של מלך, לא בת של זונה. תגובה בטיק טוק מביטלי ג'יס. בטוויטר, המשתמשת את שירי 190 כתבה תגובה לנערה בת 19 שכתבה שחולי נפש זה לא כללה. עם פרצוף כמו שלך הייתי שותקת, צריכה לפרסם שהיא זונה, אחרת אף גבר לא יתקרב אלייך מרוב כיעור. שילוב מבאס של כיעור וחוסר ניסיון, אם אי פעם זי נגע בך או הפוך, אני שכבתי עם אבא שלי. איך ידוחה, בא לי להפליץ עלייך ושיצא לי שילשול. אבל אני דוחה, כן? את יוזר HARELACHN5. איזה מידה את בחזייה, מאמי? תגובה משתמש עמוס 8696859 על פוסט בסיפרדיה תקנית שעברתי, בטח אמר לך ערב טוב חמודה אחר תקנית. גמרתי עלייך. את חייבת ללכת לחלון ולהתאבד. עכשיו, לכי מהר. תקשיבי, בא לי לזיין אותך מכות, איפה את נמצאת עכשיו? יכולת נפש, תחזרי בתשובה יסתומה, תקבלי קורונה ותמותי, אמן. מת, תלמדי אותי רגע איך אני מפעיל מדיח יסעירה סתמית הפה שלך. למה שאני למד אותך? מישהו שמקלל אותי, גם ילד מסכן, כי את אישה ואת חייבת. אני אישה ואני לא חייבת לך כלום. תתקדם. ואז הוא עשה לי כזה. בוגר סך הכל. יבת זונה עלי גיימרית, מה שיחקת פעם אחת בפורטנייט ופתאום את מלכת המחשבים? מה את מבינה בכלל? היא מושפלת, אני בספק אם את בכלל יודעת שהמחשב הוא לא הריבוע הזה שעושה את האורות מולך, אלא הקופסה למטה היא חתיכת אפסית. זה שאין לה חברים זה לא אומר שאת גיימרית אפית, היא כלבה מטומטמת, אז תרדי מהמחשב, תלחצי על הכפתור הגול של הקופסה המוזרה מתחת לשולחן. אמא שלו שהקיום הזדהן שלך הצליח לפענח את הפעולות ותחזרי לזיין גברים בני 40 שמציעים לך סיגרת בשביל מציצה מאחורי הסנטר. הוא בן 13. למה את לא מעלה יותר תמונות של הכפות רגליים שלך? הייתי מלקק אותם.
תגובה בטיקטוק מהמשתמש I love you 1654577. אף אחד לא ירצה אשכנזיות ממורמורות שחושבות שזה שהוא השתפשף איתך זה הטרדה, על סרטון שמסביר איך להתחיל עם בנות בלי להטריד. תגובה בטיקטוק מהמשתמש LLLLLL290. מסכנה, לא הייתי נוגע בך עם הקל, גם אם היית משלמת לי, יא עקומה. הסרטון היה זה של קובי בריינט הנס, לא שאלתי אותי אם הוא היה נוגע בי עם הקל או לא. אין לי את זה במדויק, אבל מישהו רשם לי, יהום ומסריח, בוא ליבנה, ידקרו אותך, יזבל. בסרטון טיק טוק, שמישהי מדברת על מישהו שהחלה אונס, כתב לה המשתמש את, מיכאל יפה. ואז נזכרת שאף אחד לא יגע בך, יא פצועה. user ahhhh_h4. מאיפה את יפיופה? אפשר להכיר? טוב, בא לך להכיר? אז אמרתי לו, אתה יכול למצוא אצלי את הזין? כלומר, למה יש לך זין? אני יכול למצוא אצלך הקורס? אני מעונן עלייך כל הזמן. תגובה בטיקטוק של המשתמש של אישה חכמון. יתרונות באונס. אם אבא שלי לא היה נסת אימא שלי, לא הייתי פה היום. באמת, כאילו מה יש לצחוק על אונס? זה טבעי לגמרי שזכר ינסה להתרבות בעזרת יחסי מין כלשהם גם אם בכפייה. ככה הטבע עובד, זה טבעי לאנוס. ילדה בת 12 כותבת לי, את שקרנית ונבלה, ואם את חושבת שאת בן ולא בת כי את בת, את צריכה ללכת לטיפול נפשי. את פשוט ילדה חרה. לכי תזדייני, הבת זונה, אמן תמותי שרמותה, מטומטמת. הודעה מיוזר M-I-S-A-U-R-1. מאמי, עזבי שטויות, בואי תודי שגם את רוצה סקס, ויאללה, נעשה משהו רטוב ולוהט. תורידי שנייה תחתון ושלחי לי תמונה של הכוס שלך, מאמי, אני חמה עלייך, נו. העמוד הזה הוא כאילו איגוד הבנות הכי לא אטרקטיביות בארץ. תגובה בטיקטוק של העמותה מגיין גדידו. כל שערה שיש לך בבית שכי, זה עוד סרטן למשפחה שלך. תחלי אמן. ילדה בשם בוריה בטיק טוק כתבה לי בתגובה חרוז קטן. מצטערת לאכזב אך זאת הגישה, אם למטה יש כוס את נחשבת אישה. תגובה בטיק טוק מאת דודו דודו דדה דדה 42. צריך לתת לכל השמנות החסרות תועלת וביטחון עצמי האלה כדור 5.56 בראש, אנשים שחיים באשליות. תגובה בטוויטר מהמשתמש עמית סילברמן. וואו, סתמי את הפה, הוא לא אנס, את רק מקנה ולא טוב לך שיש בן אדם שיותר טוב ממך, היא הבת של זונה. על פוסט על זה שקובי בריינט אנס. ילדה בת כנראה 14 כותבת, יכולה בראש סתומה אחת, פשוט תגידי שאת רוצה להיות בן, יא זונה פצועה, אלק, את לא בת ולא בן, אז מה את, זונה שעומדת בצומת, לכי למזרעה, שם יעזרו לך, תראי איך את נראית, השם ישמור, ביי, פצועה. רק לי בא לקחת מצית ולשרוף לה את הבית שכי? אז מישהי עלתה טיק טוק על זה שהיא מספרת שמישהו שלח לה דיק פיק בלי שהיא ביקשה, ואז משתמש שקוראים לו יוזר 2RG5 שלח לה, מי ישלח לך דיק פיק? תראי איך את נראית, היא החיה בסרט. תגובה מעט, אגר 1234-5667 מאינסטגרם. את נהנית מזה בכל רגע, ולא, את לא כוסית. את מתלבשת חשוף, זה ימשוך לא רק פרפרים, אלא גם זבובים, אז אל צחקי אותה. על פוסט שכתבתי על הטרדות מיניות. איתן נוב כותב לי, צומי, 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 וצומי. בגלל שאת לא מתחשבת ומרימה ידיים עם בית שכי מלא שיער במטרה זדונית להגעיל אנשים, שאלוהים נשלח לך גועל כל חייך, וכן ישברו לך את הידיים, שתרקדי על קברי ילדייך. תגובה בטיק טוק של המשתמש ראש 180, זה לא אונס אם היא מתה. שיתקע לך סכין גילוח בקוס, יבת זונה. את אישית לא צריכה לדאוג מאונס. אלעד יוסיפון על סרטון שבו אני אומרת שלא משנה מה לבשת, לאף אחד אין זכות לפגוע בך. היי, זו שוב אני. יצא ארוכה, וכאילו ככל שאת צופה בזה, את יותר מזדעזעת ומאבדת תקווה קצת באנושות, ו... אז הכנסתי לפינה הזאת פחות מחצי מהסרטונים שנשלחו אליי. כן, יש לנו
פעילה שמקבלת הודעות נאצה ותגובות משפילות על זה שהיא לא הורידה שיער, וילדה בת 15 שמקבלת הצעות מגונות על זה שהיא קיימת? זו המציאות שאנחנו חיות בה, ואנחנו חייבות לעשות שינוי. תצטרפו אלינו. מה קורה שרמוטות? אז הגענו לפינת הבלטם, לצערנו הרב, ההפקה של שידורי השרמוטות 2020 נאלצה להיות מוכנה תוך פחות משבועיים וחצי ובעלות אפסית על ידי 100 מתנדבות שעבדו ימים כלילות כדי להביא למסך שלכם את כל התוכן המטריף הזה של המאבק והשמת הקורבן והתוכנית המדהימה שבה עירכנו שלוש סטנדאפיסטיות, חן זאוסמאכר, נעמה שטיין ולילך ברנע לשם שהם כולם בעצם דיברו על הסיפור של להיות אישה בתעשיית הבידור ושתיקה ומחאה וכל הדברים המרתקים ומעניינים שקרו בעולם הסטנדאפ לאחרונה והמחאה של הסטנדאפיסטיות, כל אלה. לצערנו הרב המשבצת לא הספיקה להיות מוכנה בזמן כדי להגיע אליכם הביתה כרגע. אני רוצה להודות מאוד לכל השרמוטות שעבדו קשה על הפקת המשבצת ועל עריכת המשבצת ולכל הקומיקאיות המדהימות שהתערכו אצלנו. אנחנו נעלה את התוכנית הזאת בהמשך, לא בשידורי השרמוטות 1, אבל על חשש אנחנו נהיה פה שוב עם שידורי השרמוטות 2 ו-3 ו-4, וכל מה שלא הספיק לעלות יגיע אליכם. ואני מזכירה שמי שרוצה שנהיה יותר יעילות בפעם הבאה, אתם תמיד מוזמנים להצטרף אלינו ולתמוך בנו במנוי חודשי בפמיניזם לא מתנצל ובועט ושרמוטי. תודה.